טוב, בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. אני ירון בלום, נמצא איתי ניר לייבל מסלוניקי. אנחנו בעצם שניים מתוך שלושת בעלי החברה של ימאס. אני חושב שיש פה אנשים שכבר חלק כבר מכירים אותנו, אבל מי שלא, אז ימאס זה חברה יזמית, הקמנו אותה ב-2019 בסלוניקי פיזית, כשהמטרה שלי לבצע פרויקטים במגורים ותיירות בפרויקטים גדולים, וזה מה שאנחנו גם עושים היום. היום אנחנו נראה לכם שני בניינים שבהם אנחנו עושים בעצם, שיש לנו בהם 41 דירות זמינות שנשארו, שאנחנו רוצים להציג לכם, ובדרך כלל מה שאנחנו עושים זה לוקחים פרויקטים גדולים של נדל"ן, שזה בניינים, מתחמים, קרקעות, ומייצרים בסופו של דבר, נקרא לזה, כמה מוצרי קצה ללקוחות שלנו. אנחנו עושים את זה בצורה של, אתמול בוובינר אמרתי שאני לא יודע אם אני יותר חברת נדל"ן או יותר חברת השקעות, אבל רק כדי שתבינו שאנחנו עושים גם את הנדל"ן פיזית, אבל אנחנו בעצם מסתכלים על המודלים של ההשקעות בתוך הדברים האלה. זה לא לייצר נדל"ן לשם לייצר נדל"ן בלבד, ואת זה אנחנו עושים למול הלקוחות שלנו. לשמחתנו כבר יש היום במאות שאנחנו עובדים איתם, ובאנו היום להציג לכם בעצם שני פרויקטים שהם פרויקטים יחסית פשוטים, זאת אומרת פשוטים להבנה, זה מודלים פשוטים, אין פה, לא יהיה פה היום פירוטכניקה של השקעות נדל"ן, אלא ממש נדבר על דברים די פשוטים. ניר, אתה רוצה לתת רגע איזה הקדמה או שאני... לא, מה שאני רוצה להגיד זה שירון אמר שמה שאנחנו הולכים להראות זה דברים שהם די פשוטים, אוקיי? שזה נכסים שזה לא קשה להבנה מבחינת השקעתית. מה שאני רוצה להוסיף זה שזה מאוד סולידי, זאת אומרת הדירות האלו הם במיקומים טובים, והמוצר עצמו שאנחנו מייצרים הוא מוצר שהוא מאוד טוב, ולכן, וגם השכירות, הכל מאוד בטוח וסולידי. ואם יהיו לכם שאלות אתם מוכנים לשאול, יאללה בוא נתחיל. יפה, אז טוב, אז כמו שאמרתי, באמת אנחנו ניכנס יותר לתוך העומק של הלייב הזה. אנחנו רוצים לדבר היום, קודם כל ניתן הקדמה שמי שרוצה לראות דברים יותר היקפיים על יוון, על הוויזה, על הרילוקיישן לשם, על סוג הנדל"ן שעושים שם, על איך העבודה של ימאס, אז יש לדעתי עשרות וובינר שאתם יכולים לחשף אליהם, גם בערוץ היוטיוב שלנו, גם באתר שלנו, חלק גם בפייסבוק, ואתם יכולים בעצם לראות דברים נוספים שימאס עושה, אם לא תמצאו את המוצר המתאים לכם פה היום. מה שאנחנו עושים, אנחנו נגיע לשאלות האלה גם, אני משאיר את השאלות כרגע כי חלק יקבלו מענה, אז כדי שנוכל גם לשמור על רצף, אבל טוב שאתם רושמים אותם, נוכל גם לחזור אליהם. שים אותם ירון על מיוט, את כל מי שנכנס, אני רואה שיש פה הרבה שהם לא במיוט. כן, יש פה כמה בעיות ברעש. כן, וכמובן מי שרוצה לדבר כמובן יוכל לדבר, אנחנו רק בינתיים רוצים שזה לא יפריע לנו לשידור. כן, ומי שיש לו שאלות על כל העניין של גולדן ויזה, רילוקיישן, כל הדברים האלו, אתם גם יכולים לפנות אלינו, אם זה פה בצ'אט או אחרי זה בוואטסאפ או באימייל, ואנחנו ניתן לכם את המענה. בהחלט, וטוב שאתם שואלים שאלות, אנחנו נחזור אליהם, אנחנו ניגע בהם בשאלות האלה, חלק מהם יקבלו מענה תוך כדי מה שאנחנו אומרים, וחלק אנחנו גם נחזור וניתן מענה פרטי. אז מה בעצם ימאס עושה בשני הפרויקטים האלה? תכף נראה לכם את שניהם. שיטת העבודה היא אותה שיטת העבודה, ולכן הפרויקטים האלה גם מוצגים ביחד. זה 41 דירות שנשארו לנו מתוך כמות יותר גדולה שיש בבניינים האלה, אבל בעצם מה שאנחנו עושים זה לקחת בניינים שלמים. אני תמיד אוהב לתאר את זה לישראלים כמו תמה, שאנחנו זוכרים פה מהארץ, אבל זה לא, זה רק דומה ברעיון, יש פה כמה הבדלים מאוד משמעותיים. אנחנו לוקחים בניינים שלמים ובעצם מקלפים אותם עד רמת השלד ועושים אותם מחדש. זאת אומרת, אם אנחנו באים ואומרים, זה אומר כולל החזיתות, כולל הלובעים, כולל המעלית, כולל הדירות, המרפסות, הגגות, הבניין עובר שיפוץ כללי מסיבי, ובעצם מביאים אותו לימינו אנו. הסיבה שאנחנו דרך אגב עושים את זה בבניינים קיימים, זה שכמעט ואין בנייה חדשה בתוך סלוניקי, כמות הקרקעות היא אפסית, העיר מאוד צפופה, וגם אחרי שאתה מוצא כבר קרקע לבנות אז אתה תחפור ותמצא עוד עיר שלמה מתחת בעתיקות, ולכן רוב העבודה בסלוניקי זה גם חלק מתוך משהו שאתם צריכים להבין מזה לכם כביקושים עתידיים,
יש מעט מאוד מה לעשות במרכז העיר סלוניקי מבחינת נדל"ן, הם לא בונים לגובה, הם לא בונים גורדי שחקים, הם לא עושים הריסה ובנייה כמו שעושים בתל אביב. אין אדמות גם לבנייה. ואין אדמות גם לבנייה. לכן... זאת אומרת, המוצר הוא מאוד קשיח בסופו של יום, יש ביקוש אדיר, אוקיי, לדירות בסלוניקי, ומה שאנחנו מייצרים זה בעצם דירה שהיא לא רק דירה משופצת בתוך העיר שיש ביקוש למוצר הזה, אנחנו בעצם לוקחים את כל הבניין ומחדשים אותו, שזה משהו שהוא עוד יותר נדיר, לא רואים בניינים משופצים בסלוניקי, ולכן זה מייצר איזשהו value, ערך שהוא הרבה הרבה יותר גדול, וגם לדיירים הפוטנציאליים העתידיים, אז הם משלמים יותר, כי זה מאוד נדיר שיש לך לובי שמריח טוב, שהוא מודרני או נקי נקרא לזה, ומעלית וחדשה ודירה חדשה, ומבחוץ זה נראה חדש, ובעצם אנחנו מייצרים פה איזשהו סיפור שכמעט ולא קיים בעיר. זהו, הרבה פעמים אני רואה גם יש אנשים שמגיעים אליהם, אבל ראיתי דירה יד שנייה זולה יותר, וזה בדיוק העניין, שאנחנו מייצרים בסופו של דבר את הדירות החדשות של סלוניקי. וגם כל התשתיות חדשות, אוקיי? כל החשמל, הביוב, המים, התקשורת, הכל חדש. זה בעצם מה שנותן גם לנו שקט נפשי לתת את המוצרים שלנו, להיות תחרותיים בשוק מבחינת מוצר הרבה יותר איכותי, ובסופו של דבר גם למשקיעים, זה שקט הגעתי לזה. מטורף. זאת אומרת, מבחינת המשקיעים, אני תמיד אומר את זה, היה לי שבוע הבא, יש לי רעיון, הרי אנחנו השקענו המון בארצות הברית, ותמיד החבר'ה מארצות הברית שואלים אותי איך זה לעומת פה, ופה זה פשוט ללקק את האצבעות, אין לי מה להגיד, אין לי משהו אחר להגיד על זה, כי יש לנו 0% אנשים שלא משלמים מ-2019, אוקיי? עכשיו, אם אתה הולך לחברת ניהול אמריקאית, אין דבר כזה שהם יגידו לך שיש לך 0% של אנשים, זאת אומרת שאף אחד, לא קרה מקרה אחד של מישהו שלא שילם לנו שכירות לחברת ניהול, זה משהו שהוא, לי זה נשמע מאוד מוזר, אבל המוצרים שאנחנו מייצרים, הדירות שאנחנו מייצרים, הדיירים שאנחנו מסננים, האוכלוסייה שסוחרת פה היא ברמה הרבה יותר גבוהה, ולכן, וגם שהם מפנים את הדירה, כמעט ואין מה לשפץ, לצבוע, לנקות קצת, אבל הם שומרים על הדירה. זאת אומרת, זה כל כך וואו מבחינתי, שזה מדהים. אני משווה את זה לארצות הברית. אחד הדברים הנוספים, ואנחנו אז גם ניגש להראות לכם באמת את הפרויקטים, זה הנושא שברגע שאתה קונה דירה שהיא חדשה במובן הזה, אז גם ערך הדירה העתידית, תחשבו שעכשיו שבסופו של דבר יבואו בעוד נגיד 3-4 שנים תרצו למכור את הדירה, לא יודע, עוד 2, עוד 5, זה לא משנה, בסופו של דבר הדירה שלכם תתחרה בדירות אחרות ישנות, זאת אומרת דירות אחרות ישנות שיכולות להיות משופצות. אז אם אנחנו באים ואומרים באמת שעוד, אני מסיים את הנושא הזה, שתבינו את כל המערכת של ימאס, אבל אנחנו בעצם מייצרים מוצרים חדשים, הם בולטים מעל השוק. דרך אגב, כדי לקבל את מה שניר אומר גם בביטוי כספי, לא רק בביטוי תחושתי, ניר מרגיש, ומה שהוא אומר לכם, אני מרגיש מדהים בזה שהדיירים לא עוזבים אותנו ושיש לנו 0 בעיות עם דיירים, זה מתבטא גם בכיס. אנחנו ידועים בחברה שמזכירה דירות מעל מחיר השוק, אוקיי? בפועל. זאת אומרת שהסחירויות אצלנו הן סחירויות יקרות יותר מאשר בבניינים אחרים, אלטרנטיבות אחרות, ואנחנו כמובן עדיין מוצאים את כל הדיירים שלנו לתוך הדבר הזה, אנחנו לא מתפשרים לא באיכות המוצר ולא באיכות הדייר אחר כך. אני חושב שעשינו מספיק הקדמה, נראה לי, לא? נתחיל עם הבניין. בזמן שאתה מעלה את המצגת, אז בדיוק אתמול שאלו אותי מי הדיירים שלנו, והדיירים שלנו זה לאו דווקא סטודנטים, זה סטודנטים, יש פה 150,000 סטודנטים, סטודנטים שמגיעים בעיקר מחול, מאנגליה, מקפריסין, מכל אירופה שבאים ללמוד פה, אפשר ללמוד פה רפואה באנגלית, מנהל עסקים, הכל באנגלית, זה שחקני כדורגל, יש פה המון קבוצות של כדורגל שנמצאות בעיר,
קבוצות כדורגל של האיים, הם לא חיים באי וזה, הם גרים פה ומתאמנים פה, אז יש לנו הרבה שחקני כדורגל. יש לנו מרצים, הרבה מרצים, יש לנו חברות כמו דויטשה טלקום, סיסקו, פייזר, אז יש לנו עובדים שלהם שגרים במתחמים שלנו, וזוגות צעירים ועוד, זאת אומרת, ויש אפילו פה ושם זוג עם ילד. אז המגוון הוא עשיר, והעיר היא גדולה, 1.2 מיליון, ולכן כל שנה מגיעים גם 40,000 סטודנטים. יש פה מגוון רחב של סוחרים פוטנציאליים. אתה רוצה בוא כבר נתחיל. רוצה להתחיל ולדבר כבר על פרויקט תסלוניקה? כן, בוא נדבר קצת על פרויקט תסלוניקה. פרויקט מדהים, בניין שלם של 1,600 מטר, שאנחנו לוקחים ואנחנו בעצם עושים לו טוויסט בעלילה. הבניין היה בית ספר עם open spaces, עם חללים פתוחים, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו בעזרה של דיזיינרס ואדריכלים, אנחנו מחלקים את הדירות ובעצם מייצרים דירות שמותאמות לאותו אזור ונותנות מענה טוב לדיירים בסביבה, גם מבחינת המוצר שהם מקבלים, שזה דירה מעוצבת, מרועטת בבניין מעוצב ומחודש. הריהוט הוא כולל כל מה שדייר צריך, אם זה מיטה, מטבח מאובזר, תנור קריים, קולט עדים, מקרר, שולחן, כיסאות, טלוויזיה, אזור למידה אם רוצים עבודה, מכונת כביסה, דלת ביטחון כמו דלת לדלת וכו' וכו'. רק לסבר את האוזן, עשינו המון יחידות כאלו כבר ובניינים כאלו, ולכן זה משהו שמבחינתנו הוא מאוד קל לעשות אותו. מישהו שאל פה על הניסיון שיש לנו, מי שישאר עד הסוף אני אראה לו דוגמה חיה לאחד הפרויקטים שסיימנו לפני חודשיים ויצא מדהים. אז מי שישאר באמת אני אראה את הסרטוני וידאו וכו' ואיך זה נראה. מה שאנחנו עושים בסופו של דבר, אתם מקבלים דירה בטאבו על שמכם, ויש לנו חברת ניהול פה פנימית. מי שהצטרף מאוחר, אז אני ודסי גרים בסלוניקי, המשרד שלנו הוא ברדיוס של קילומטר בין כל הבניינים שלנו, ולכן אנחנו נותנים מענה, יש לנו פה חברת ניהול, יש לנו פה עובדים, ומה שצריך, ואנחנו נותנים שקט למשקיעים, לרוכשים של הדירות. מההתחלה אנחנו בעצם מהבחירה של הדירה עד אחרי זה המעבר על החוזים, העברות כספים, כל המסמכים של החתימות, אחרי זה כל תהליך השיפוט זה אנחנו עושים. יש לנו פה מנהלי פרויקטים ואתם מקבלים תמונות ואת כל הדיווחים החודשיים, ובסופו של דבר מקבלים מפתח שאנחנו יורדים קומה ונותנים את זה למנהלת נכסים שהיא תת חברה שלנו, והמנהלת נכסים מתחילה לתת לכם בעצם מעטפת של כל עולם הניהול, ממציאת הדייר עד דוחות חודשיים, העברות כספים. אם אתם רוצים לבוא לבקר פה, אז כמובן נעזור לכם בתי מלון, לאן ללכת, מסעדות וכו', כל דבר שצריך, צריך להחליף תנור, צריך להחליף פה, צריך להחליף שם, שזה תחת האחריות, אנחנו עושים את זה אוטומטית. התפקיד שלנו זה ליצור חיים קלים למשקיעים. מי שלא מכיר אותנו פעם ראשונה, אז יש לנו ניסיון עם בערך 1,000 יחידות וניהול של אלפי דיירים.
מ-2014, ירון מ-2010, ולכן אם מישהו שאל אם יש לנו ניסיון עם זה, יש לנו ניסיון עם זה, יש לנו ניסיון הנדסי עם זה, זה משהו שאנחנו אוכלים לארוחת בוקר, פרויקט כזה, ויש לנו כמה פרויקטים כאלה. בוא נתקדם רגע, בוא באמת כאילו נדבר יותר, נתקדם לכיוון הפרויקט הזה לגבי כל מה שאמרת. אני בטוח שעוד יעלו שאלות בהמשך על כלל השירותים שאנחנו נותנים בתוך המערכת פה, כי זה דברים שאנשים בדרך כלל שואלים, מה עם הניהול ומה עם אז בוא תן איזה 5 דקות. כן, בוא ניכנס יותר לעומק, וגם חלק מהשאלות שאני רואה שמצטברות פה יקבלו מענה תוך כדי שני הפרויקטים. אז בעצם הפרויקט הראשון הוא פרויקט פזונטון, תסלוניקה, זה נמצא ממש בגב קרוב לקניון 1 סלוניקה בסלוניקי, בחלק המערבי של מרכז העיר, איפה שכל העיר זזה אליו, שם נמצא רוב הפיתוח של העיר היום, ההשבחה. אנחנו מדברים על אזור מוזיאון העם היהודי, אנחנו מדברים על אזור של תאגיד איטלקי שהולך לבנות שם סדר גודל של 100,000 מטר של מסחר, תעסוקה, פארקים וכדומה. ובעצם אנחנו מסתכלים, כאשר אנחנו עושים בניין, גם מה הפוטנציאל שלו קדימה, זאת אומרת מה הוא יכול להיות היום ומה הוא יכול להיות בעתיד. אז את הבניין הזה ניתחנו, ומה שבעצם החלטנו לעשות בו זה 30 דירות בגדלים שונים, כאשר יש פה באמת מגוון רחב של דירות, אתם תכף תראו. הבניין הזה עובר השבחה כללית כמו שאמרנו, כאשר אנחנו עושים את כל התהליך, וכולל התהליך הנדל"ני, אבל גם התהליך ההשקעתי של הלקוח והרישום וכדומה כמו שניר תיאר, ואנחנו רוצים בסופו של דבר לייצר עוגן. זאת אומרת שבן אדם שקונה פה, קונה דירה בטאבו, שנרשמת על שמו, ניתנת למגורים, ניתנת להורשה, ניתנת להשכרה, ניתנת למכירה, כמובן טאבו כמו שאתם מכירים טאבו, ובנוסף לזה מקבל את המערכת ניהול שלנו בתוך הדירה של עצמו, אוקיי? זו לא דירה שנשארת שלי, עוברת לבעלותכם באופן פרטי, אבל אנחנו בעצם לוקחים ומנהלים את כל היחידות בבניין, אחראים ללכת ולחפש את הדיירים עבורכם, לנהל אותם בסופו של דבר, לגבות מהם כל מה שאנחנו כבר עוברים למשרד השני של חברת הניהול. אם אנחנו נסתכל קצת יותר לעומק, אנחנו נדבר אני חושב שעל העיר אנחנו נדלג הפעם, אבל הרעיון הוא לייצר קודם כל בניינים שגם הנראות שלהם היא נראות שונה וחדשה יותר ממה שהעיר יודעת להציע היום, על אף שאתם תתחילו לראות בניינים מחודשים, כשמסתובבים היום מתחילים לראות כבר את הבדים הירוקים האלה שבעצם לפני שבניין עובר שיפוץ, כמו שאצלנו היה, וגם יהיה בזה, ובסופו של דבר אנחנו מייצרים מוצרים שצריכים לבלוט על פני השטח, להיות יפים יותר, מעוצבים יותר, בנויים באיכות גבוהה יותר, ולכן גם בסופו של דבר אנחנו מייצרים אותם כדי להיות מושכרים ברמה גבוהה יותר ונמכרים ברמה גבוהה יותר, כי אנחנו אומרים שאת הנדל"ן אנחנו לא מנתקים מההשקעה. אם אנחנו מדברים על הבניין חייב להיראות צעיר, מודרני, הוא חייב להתעסק בסופו של דבר עם הקהל שמגיע אליו, שהוא בראש ובראשונה סטודנטים, ואני פותח רגע סוגריים פה, רק שתבינו למה אנחנו מדברים על סטודנטים כל הזמן, זה בגלל שבסלוניקי יש קרוב ל-200,000 איש שהם סטודנטים, אנשי סגל, אנשי הוראה, אנשי אוניברסיטאות ומכללות, אנחנו מדברים על מתוכם 150-160 אלף שהם סטודנטים בעצמם, ועוד 40,000 אנשים שהם תומכי לחימה נקרא להם. וזה הולך לגדול, היה לי פגישה באחת מהאוניברסיטאות פה, וזה הולך לגדול, כי הם הולכים לתת רישיונות לאוניברסיטאות, להפוך את זה לאוניברסיטה פרטית או להקים אוניברסיטה פרטית, שזה משהו חדש. באותה פגישה האוניברסיטה אמרה לך כל פרויקט שאתה מוציא לשוק תספר לי עליו, כי אני חייבת לפרסם את זה אצלי בסטודנטים. כן, האמת שלא סיפרתי לך, אז אפשר להרים על זה כוס קפה, אבל אנחנו העלו אותנו לטופ 3 של החברות ניהול באחת מהאוניברסיטאות הגדולות. זאת אומרת שכל סטודנט שמגיע והוא מחפש דיור, אז אנחנו מהטופ 3, מהשלוש המובילות מבחינת חברות הניהול. דברו איתנו בינואר, אבל נספר לכם מה קרה לשתיים האחרות. בכל אופן, אם אתם מבינים גם את העיצובים חייבים להיות עיצובים צעירים, מודרניים, אנחנו לא רוצים לחזור לימים של הארונות עץ עם עיטורים ודברים כאלה, אנחנו עושים את הכל כבר חדש להיום. מה שאתם רואים פה זה הדמיות
גם לפרויקט הזה, וחלק מהם מפרויקט קודם שעשינו, שהמציאות נראית אותו דבר. ניר יוכל להראות לכם, בסוף הוא יחבר אתכם לפרויקט שסיימנו לפני חודשיים ברחוב ויצי בעיר, לא רחוק מהבניין הזה שאנחנו מציגים לכם פה, ואתם תראו איך זה בסופו של דבר נראה במציאות ולא רק בהדמיות. פה אנחנו נכנסים לשיפוץ, בעצם הבניין הוא לפני שיפוץ, מדברים על סדר גודל של, ניר, תן לי לוחות זמנים פחות או יותר עד המפתחות, 6-9 חודשים? אוקטובר. כן, משהו באזור אוקטובר הבא, שאנחנו גם רוצים להיות מוכנים לעונת ההשכרות. זה יחסית זריז, כן? זה לייצר 30 דירות, כן? אז בואו נדבר רגע, ניתן לכם דוגמאות גם חלק מהדירות, אנחנו מדברים פה בעצם על 5 קומות של בניין, אוקיי? כאשר בסופו של דבר יש לנו גם קומת קרקע, בקומת הקרקע פה למשל יצא לנו דירות פה של גם דירות גן, שזה דבר נחמד, יש פה 2 דירות גן בתוך כל הבניין. בכלל הבניין הזה, מה שיצא בגלל הצורה שלו ובגלל שתכננו אותו, זה שיש פה מגוון מאוד רחב של סוגי דירות, זה א', ויש פה טווח מחירים שהדירה בין הזולה ביותר ליקרה ביותר יש 20,000 יורו הפרש, זאת אומרת כולל הוצאות אני מדבר, זאת אומרת בשורה התחתונה, ויש לנו פה דירות סטודיו ויש לנו פה דירות one bedroom, זאת אומרת דירות 2 חדרים מה שאנחנו קוראים להם בארץ, יש לנו פה דירה עם גן, יש לנו פה דירה עם מרפסת, ויש פה אפילו דירות מיני פנטהאוס בקומה החמישית, ובעצם זה יצא לנו שכתוצאה גם מעיצוב הבניין יצא לנו באמת אפשרויות שונות ללקוחות שונים. אני מסתכל רגע על הצ'אט, יכול להיות שחלק מהשאלות ששאלו אני יכול לענות את זה פה, אז מינימום להשקעה לדירת חדר למשל, אז אנחנו מדברים פה על 89,000 יורו ועוד ההוצאות שיש הנגרעות על המהלך באזור ה-100,000 יורו, בעצם מדברים על זה. לגבי משכנתאות ששאלו 2, עדיין לא, אנחנו עוד לא במצב שכרגע אפשר להביא משכנתה, זאת אומרת אנחנו כרגע מדברים על קנייה שהיא במזומן, אפשר לייצר מצב של פעימות לפעמים או לייצר מצב שאנחנו יכולים לשלם בחלקים, אבל אין כרגע מימון בנקאי ביוון למשקיעים ישראלים, אני מציע לכם גם להיזהר מפרסומים שאומרים שכן. כן, אבל לגבי זה אני רוצה להוסיף משהו, שכרגע הם מתחילים כן להיכנס למסלולים של הלוואות לזרים, אבל זה עדיין לא שם, כי תחשבו שבערך 10 שנים, אולי יותר, הם לא נתנו הלוואות, ולכן כל התהליכים וכל הרגולציה היא עדיין לא בנויה. זה לא בנוי, ולכן הם לא יכולים באמת לעבור את התהליך הזה ובאמת לתת. לפעמים הם אומרים שכן, אחרי 3 חודשים הם אומרים שלא, ולכן זה יקרה בקרוב, אנחנו לא יודעים אם זה חצי שנה, שנה, שנתיים, שזה יהיה קל ואפשרי לכולם. מה שאנחנו כן יודעים זה שמי שכבר יהיה לו דירה ויוכל לבוא עם מקרה ולהגיד, תקשיבו, יש לי דירה פה בפרויקט תסלוניקה, אתם יכולים לראות, היא רשומה על שמי, בשנה האחרונה היא הכניסה ככה וכך, הנה אתם יכולים לראות את הדוחות, אתם יכולים לראות שזו דירה שהיא מכניסה ויש בה דייר, ולכן אני רוצה שתעזרו לי עם הקנייה של הדירה הבאה, בואו תמשכנו לי את הדירה הזאת ותוציאו לי 60-70% לטובת הדירה הבאה, ודירה הבאה אתם יכולים אולי לקחת גם, ובעצם ככה אתם יכולים לקנות כמעט עם 0 יורו או דירה. יש לכם ניסיון שזה כבר הצליח? מצב כזה שמישהו שכבר יש לו דירה והצליח לקבל משכנתה? עוד לא. הרגע אמרתי שזה עדיין לא שם. מה שניר מתבסס עליו זה שהיוונים מעדיפים ריפייננס על פייננס. זאת אומרת, הם מעדיפים לתת לך משכנתה אחרי שיש לך את הנכס ולא למען רכישת הנכס. אחרי שמשהו עובד וזה כבר יש לכם ניסיון שזה קרה? זה קרה בעבר. זאת אומרת, אם יש לי כבר נכס אני יכול למשכן אותו ובשביל לקנות את הדירה הזאת? אז זה מה שאמרתי, שיש פה איזה בין חצי שנה, שנה, שנתיים, עד שזה יקרה אירוע כזה. אבל זה יקרה. אוקיי, תודה. זה יכול להיות בטווח, אנחנו לא באמת יודעים את הטווח, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מבררים ואנחנו מאצבע על הדופק, זה יכול לקרות מטווח של 3 חודשים ויכולים להתעורר גם עוד 3 שנים. כל עוד אנחנו לא רואים שהם נותנים כסף בפועל, אנחנו עוד לא קוראים לזה כמהלך שאפשר לעשות אותו. אני יכול להגיד לכם שלמשרד שלי הגיעו מנהלי אזור של סלוניקי של הבנקים, וזה מה שעלה בשיחות,
אוקיי? שעדיף לעשות את זה בדרך הזאת, אבל זה עדיין לא שם, זאת אומרת, אנחנו עדיין מתקדמים, אנחנו כאילו באנו מהעתיד, אוקיי, מישראל, מארצות הברית, והם עדיין לא שם. אוקיי, אז גם שאלו פה אם יש הדמיות של הדירות גן או הדמיות של הדירות מרפסות. אנחנו יכולים לשבת עם כל מי שיתעניין שיבחר איזה דירה מסוימת, אנחנו גם נסתכל על המודל העסקי שלה, גם נסתכל יותר מקרוב מה באמת היא כוללת, ואין לנו בעיה להרחיב לגבי זה. שימו לב למשהו שאולי, אני לא יודע אם שמתם לב אליו, אבל כל הדירות אנחנו בעצם ייצרנו להם מחסן של 7 מטר, לכל הדירות יש בקומת המרתף מחסן בטאבו של 7 מטר. קודם כל היתרון בזה זה שאנחנו ניצלנו עוד מטראז' בבניין, רצינו לייצר ממנו עוד משהו שאנחנו לא רצינו לתקוע דירות בקומה -1 ו-2 שם, אז מה שעשינו בעצם ייצרנו קומת מחסנים פרטית. זה אומר שאתם כבעלי הדירה יכולים לאחסן שם דברים שלכם לימים שאולי אתם תהיו בדירה או לימים שאתם תרצו להשתמש בהם, החלטתם לא להכניס דייר בעתיד. זאת אומרת, אפשר להשתמש בזה בהרבה דברים, והדייר שלכם שהוא רוצה להכניס שם את האופניים שלו, או רוצה לשים שם את הדברים שהוא רוצה לנעול, יש לכם אפשרות. את המזוודות, את כל הדברים מסביב. אנחנו נעשה את זה ברמת ההשכרה, כשנזכיר את היחידות אנחנו גם נדבר בעצם עם הסוחרים על האפשרות שלהם להשתמש גם במחסן בנושא הזה. לגבי חניות, אנחנו לא, חניה זה דבר נדיר בסלוניקי, זה דבר שהוא גם לא נדרש כל כך מבחינת גם התנועה שממש מיותר לייצר חניות וגם הנושא של התחבורה הציבורית. אנחנו נמצאים פה על העורק הראשי של האוטובוסים ומרחק הליכה מתחנות מטרו שהולכות ישר לאוניברסיטה והולכות למרכז העיר, אז בפרויקט הזה אין לנו חניה, יש לנו פרויקט שאנחנו עושים דירות למשפחות מחוץ לסלוניקי ושם יש חניות, אבל פה בדירות כאלה שעושים דירות סטודנטים או עושים גם דירות Airbnb אנחנו לא מייצרים חניות, בדרך כלל זה ספציפית שם אין בעיה של חניה, יש שם גם בקניון שהוא 130 מטר ליד, יש שם 3 קומות של חניה שיכולות להכיל, לא יודע, 3,000 מכונים. כן, אז זה במקרה של הבניין הזה באמת, אבל בדרך כלל אנחנו באמת לא מסתכלים על החניה בדירות האלה. אם מתעקשים, כי אנחנו רוצים למשל דירה בשביל עצמנו ואנחנו רוצים להגיע עם רכב, אז צריך להסתכל על דירות אחרות, זה לא הדירות האלה. לגבי מה שג'וני שואל, 89 לדירת חדר, כולל הכל נטו, הוצאות תלוות, הדירה מתי מוכנה. אז קודם כל יש לך פה את כל הטור הזה, אני אראה לך דירה אחת מה-89, אם ניקח דירה אחת כזאת למשל, אוקיי? אז היא 89 מחיר הבסיס, אתה מסיים ב-101 כולל כל ההוצאות. זאת אומרת 101,000 יורו או 100,000 יורו זה בעצם הבנצ'מרק שאנחנו כיוונו אליו, להיות בדירות שאנשים יכולים להיכנס עם דירה חדשה, לניהול, משופצת, שהוא יכול לבחור גם כמה בתוך הטווח מחירים הזה, ולקבל בעצם עדיין להישאר בתקציב שלא עובר את ה-100,000 יורו, אז זה לשאלתך. הקניון שמדובר הוא קניון וואן סלוניקה במערב העיר, אתם גם תראו בעצם את המפה אפשר לקבל, וגם מי שירצה לדעת יותר אני אשלח לו את המיקומים ואת הכל כמובן. וזהו, זה לגבי הפרויקט הזה. אני עוד אראה לכם רק פה את שאר הקומות, להראות לכם שיש פה גם את הקומה הרביעית. אתם רואים שבעצם, אם שמתם לב, אני אראה לכם רגע, אם שמתם לב, הבניין מדורג, זאת אומרת שיש לו בעצם כמה קומות נסוגות ויש לו חלק שהוא בניין ישר. אם אתם רואים זה מתבטא גם בדירות אחר כך, יש לנו את הדירות גן מאחורה, עורפיות, בקומת הגראונד, אבל ראשונה ושנייה הם ללא מרפסות, ומקומה שלישית כבר מתחילות דירות עם מרפסות, אוקיי? רביעית ובחמישית שהן 2 דירות מיני פנטהאוס, קצת יותר מפנקות וגדולות גם, אחת כבר מכורה, אפרופו. נכון ניר? כן. יפה. קצת לסכם את המצגת הזאת לפני שאני גם אעבור לבאה ואני גם אסתכל על השאלות. אנחנו מדברים בעצם על כמה פרמטרים שיש בתוך הפרויקטים שלנו, שזה נכון גם לפרויקט הבא ולכן אני גם מתעכב על זה עכשיו. אחד הדברים היסודיים שאנחנו קודם כל בודקים, וזה הכלל הראשון בנדל"ן, זה הלוקיישן. איפה אנחנו בעצם רוכשים בניין, כי אנחנו מזכיר לכם, אנחנו לא מייצרים בניינים מאפס, אין קרקעות, אני לא יכול לבחור איפה לבנות, אני קונה בניינים קיימים. זאת אומרת שברגע שמציעים לנו לקנות בניין שלם, אנחנו בודקים מה המיקום שלו, למה הוא משרת אותנו,
בעצם איזה דייר הולך להשתמש בו בסופו של דבר עבור המשקיע שלנו. אז זה דבר אחד. דבר שני זה איכות הבנייה. אנחנו לא מתפשרים, אנחנו לא רוצים להיות יותר זולים מהשכן שלידינו, למרות שאנחנו רוצים להיות תחרותיים במחיר, אנחנו תמיד נייצר מוצר איכותי יותר. זאת אומרת, אני מעדיף למכור באותו מחיר ושהמוצר שלכם יהיה יותר איכותי מאשר למכור בזול יותר. ואז בסופו של דבר המוצרים שלנו מאוד איכותיים, אנחנו מאוד מקפידים על הדברים האלה, וגם כדי לייצר לנו ולכם שקט בעתיד. אני לא רוצה ששיפוץ שאני עשיתי לא טוב יגרום לי או לכם אחרי זה אי נוחות. הדירות מסופקות ברמה של עד המפתחות, זאת אומרת שאנחנו מדברים, ניר תיאר את זה קודם, זה עד כולל הריהוט, כולל העיצוב, כולל מכשירי החשמל, בעצם דירה שמוכנה לעבוד, נשאר להביא פחות או יותר סדין, מגבת, והבן אדם שרוצה לבוא ולהיות שם, הסטודנט רוצה לגור שם, יכול להביא את הדברים שלו ופשוט להיכנס. היכולת שלנו לנהל עבורכם את הכל. עכשיו, המנג'מנט פה מבחינתי זה לא רק הניהול נכס, אוקיי? זה גם ניהול התהליך. אתם לא צריכים לבוא וללמוד את החוק היווני, אתם לא צריכים לבוא וללמוד איך עושים העברות כספים, ומה רושמים בטאבו ואיך רושמים בטאבו, אנחנו מייצרים מערכת סגורה של כל הדבר הזה. הניהול שלנו מתחיל עוד לפני שרכשתם, וכמובן ברגע שיש גם דירה, והניהול שלנו ממשיך גם ביום שאתם תרצו למכור או ביום שתרצו לממש. אוקיי? אנחנו ניהול כולל של כל המערכת של הלקוח שעובד ביוון, ובסוף זה כמו שאמרתי, זה חייב להיות בעצם, זה חייב להיות השקעות, זה חייב להיות משהו שיש לו מודל שמייצר תחזית מסוימת, מייצר שכירות מסוימת, הכנסה מסוימת, הגדלת הון מסוימת עבור הלקוחות שלנו, כי זה הפוקוס במוצרים. אז אני רגע עוצר גם את המצגת, אני רואה שהצטברו פה שאלות, אני יכול בשמחה לעבור עליהם. האם ניתן לעשות איתנו תוכנית מימון, יועץ מימון יש לכם, להגיע עם 100,000 והשאר מימון, קיים שירות כזה איתכם? קודם כל אנחנו תמיד שמחים לדבר ולמצוא רעיונות איך לשפר את המערכת, כרגע אין דרך לייצר תוכניות מימון, אלא אם כן יש לי בצד השני נכסים שמניבים, זאת אומרת כל עוד אני רוצה לשלם תזרים, אז אני צריך למשוך אותו ממקום אחר. לממן את הבנייה, אני רוצה לקצר את התהליך כמה שיותר. גם התהליכים אצלנו הם לא תהליכים ארוכים. בארץ מדברים על 3 שנים בנייה, אז צריך את העניין של ליווי בנקאי או צריך את העניין של מימון. פה אנחנו רוצים להגיע מהר מאוד למצב שאנחנו מספקים את המוצרים. כרגע אין לנו יכולת לתת מימון ביוון. היועץ זה לא הבעיה. יועץ המימון זה לא הבעיה. המימון זה הבעיה. אני רוצה להגיד רגע משהו על הפרויקט הזה. הפרויקט הזה מתחיל בינואר, מסתיים באוקטובר, קבלת מפתח עם דייר שנכנס פנימה, אוקיי? כן. זה גם עונה לשאלה של יואש, עניתי על זה, המחיר כולל ריהוט ומכשירי חשמל, כן, עד לדירה המתופעלת. שגם הריהוט, אני רוצה להגיד שאנחנו ניסיון של מאות יחידות, ולכן הריהוט, הגענו למצב שאנחנו יודעים בדיוק מה טוב לדירות האלו, ומה הדייר צריך, ומה נשמר. לדוגמה, יש שם מיטה, ספה נפתחת, שנותן מענה גם לאנשים חברים שרוצים לבוא ולהתארח, הורים, לרוב מי שנמצא פה, כי זאת עיר שהיא כמו תל אביב, באים מכל אירופה לחיות פה, לרוב האנשים שסוחרים הם לאו דווקא מפה, ולכן מיטה נפתחת יכולה לעבוד טוב גם להורים של האנשים שמגיעים. אני אמשיך רק לענות לשאלה של גיא, מה התשואה נטו לשנה אחרי הכל, אנחנו לא נקבל את התשובה הזאת בלייב הזה מתוקף החוק במדינת ישראל, לא ניתן לדבר בצורה פומבית על רווחים, צורות, השוואה לרווחים בפרויקטים אחרים, מה ניתן להגדיל את הכסף שלי, זה דברים שאנחנו נצטרך לעשות באופן פרטי, אתה מוזמן ליצור איתנו קשר, אני אראה לך תוכנית עסקית שלמה של דירה שאתה תמצא חן בעיניך ולפיה אנחנו נבחן, ובשמחה, אבל אין פרסומים פומביים ואין פרסומים של בלייבים או בוובינרים שאנחנו רוצים להעלות דבר כזה, זה נובע מחוק הניצאים אם מישהו רוצה לדעת. מבחינת הסחירויות, ניר ענה לכם, הסחירויות בבניין הזה נעות בין 520 ל-630 או 630 היה שם, נכון? 630, בין 530 ל-620 זה המספר, שבתוך הבניין הזה לפי הגודל, כיוונים, מרפסות, עניינים וכדומה, הדירות הן בתהליך הקמה, הבניין קיים, אוקיי? מה שאנחנו עושים, אנחנו קונים את הבניין, עושים את השיפוץ ואז מבצעים את הפרצלציה פיזית לרישום. אתה רוצה שנראה להם לרגע איזשהו פרויקט שסיימנו? אתה יכול רגע לפתוח את זה, חכה רגע. יש לי זה? יש לך, כן.
אני אעשה את הרגע את ויצי, אני רק בינתיים ממשיך לענות את השאלות. מחיר השכרה הוא ברוטו, אנחנו בעצם גובים את זה כחברת הניהול ומשלמים משם לכל הרשויות. דמי הניהול שלנו כולל מע"מ עם 10% לדיור ארוך טווח, מה ששאלתם בעצם. רגע, העלמת לי את השאלות, מה עשית לי? בינתיים, מה עוד השאלות? מיסוי על השכירות. טוב, גם מיסוי אני אענה לאנשים באופן פרטי, יש לזה תשובות, אבל שוב, אני לא יועץ מס ואני לא רואה חשבון, אנחנו כן יודעים את התשובות לדברים האלה. אני פחות אוהב לדבר על זה בצורה פומבית, זה דברים שהם דברים שצריך לתת להם, רק לראות שאנחנו מדברים, אני כאן הולך סביב עצמי. יש חוק במדינת ישראל שאוסר עליי לדבר על כל מיני דברים שהם לא בתחום ההתמקצעות שלי. ברגע שזה לקוח שנכנס למשא ומתן ואני יכול לתת לו את הפרטים האישיים עבורו, אז אני יכול לתת מידע, ואני עדיין אשתמש בדיסקליימר שצריך לוודא אותי עם רואה חשבון. אני רק יכול להגיד שהמיסוי פה הוא טוב. כן, המיסוי טוב מאוד, יש אמנה למניעת כפל מס בין המדינות, ויש אין צורך בחשבון בנק יווני, אפשר, אין צורך, אבל אפשר לעבוד עם חשבון ישראלי. רוב הלקוחות שלנו, רוב מוחלט של הלקוחות שלנו עובד הלוך חזור מישראל, ומבחינת... זאת אומרת שהם מקבלים את הכסף ישירות בחשבון בנק שלהם בישראל. כן, או במקום אחר אם הם רוצים, אבל לרוב זה בישראל. מבחינת הסיכונים בעסקה, ואם יש עורך דין מלווה או בנק, אז מבחינת הסיכונים בעסקה אתה מבצע עסקה בטאבו, אתה לא רוכש פה לא חלק בבניין ולא... בניין קיים. לא מניות, כן, לא משופט, הוא קיים. אין היתרים להוציא כדי לבנות אותו, זאת אומרת זה מבחינת הביטחונות אתה נרשם בטאבו מהרגע הראשון, יש עורך דין ונוטריון שמלווים את העסקה ואת הרישום. בנק, כמו שאמרנו כבר בלייב הזה, אין כרגע מה לדבר על בנק. החוזה הוא חוזה יווני, אנחנו ישראלי, שום דבר אצלנו לא ישראלי חוץ מהבעלים. החברה היא חברה יוונית, מוקמת בסלוניקי, המשרדים בסלוניקי, החברה רשומה ביוון, חברה בע"מ, וכל החוזים אצלנו הם חוזים בעצם מבוססים יוונית, מתורגמים לאנגלית, כולם נוטריונית בעצם, כדי שיהיה אפשר להבין אותם. זה יתרון עצום. אנחנו כמובן גרים בסלוניקי, אנחנו לא חברת שיווק, אנחנו בעצם החברה היזמית, אתם קונים ישירות מהיזם, אנחנו גרים פה, המשרדים שלנו פה, יש לנו עובדים פה, דרך אגב, למה שמישהו כתב, אם זה יווני אז אין שום חוק שמונע שיח על מס ותשואות, זה נכון, מבחינת יוון זה לא מעניין אף אחד, אבל אני אזרח תחת החוק הישראלי. וזה לא משנה שהחברה שלי יוונית, אני זה שעובר על החוק ברגע שאני עושה את זה, וזה בדוק, הנושא הזה. כן. אוקיי. זהו. אז בעצם אם ראיתם מה שניר העביר תוך כדי שעניתי לשאלות, אז אנחנו בעצם ראינו את העסקה שהיא עסקה של הקודמת שסיימנו בויצי. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעבור להראות לכם, לוקחים אתכם רגע 180 מעלות, אוקיי? למקום שבו אנחנו בעצם מראים לכם פרויקט דירות יוקרה שלנו, ששם הרעיון הוא בסופו של דבר להתעסק בדירות Airbnb, להיות מאוד, שנייה אחת, צריך לצאת מפה איכשהו, פרויקט הרבה יותר למטרות יוקרתיות, להשכרה, זה בניין של ממש רמה של 5 כוכבים שאנחנו מייצרים, הנה אני מיד שם לכם אותו, יש מישהו שיכול להיות שכבר הכיר אותו וראה אותו בעבר אצלנו, והוא נקרא ויה אגנטיה, ופה אנחנו לוקחים אתכם למרכז של המרכז של העיר, זאת אומרת אין יותר מרכזי מזה. זה כאילו אפשר להגיד הבימה? כן, משהו כזה, זאת אומרת זה בערך איפה שאם רוטשילד ודיזינגוף היו נפגשים. בסופו של דבר זה עסקה שקופץ לי פה, זה עסקה שיושבת, הרי אני מזכיר לכם מהבניין הקודם, אנחנו לא בוחרים איפה יהיו הבניינים שאנחנו נקנה, אבל מפעם לפעם אנחנו מבינים שיש בניין שפתאום קיבלנו אותו שהוא ממש מה שנקרא בצנטרום של הפיילה, וזה הפריים של הפריים לוקיישן. הבניין הזה יושב באגנטיה 69, זה הכתובת שלו, מי שהיה בסלוניקי יודע, אגנטיה זה הרחוב הראשי של סלוניקי, שתחתיו נוסע המטרו, הבניין נמצא 30 מטר מתחנת המטרו, ולכן כאשר אנחנו ראינו את הבניין הזה, אמרתי, ויסלחו לי כאלה שהם סטודנטים, אני לא הולך לבזבז את הבניין הזה על דייר טווח ארוך או דייר סטודנט, צריך לייצר פה מנגנון הרבה יותר חכם, ומשהו שהוא מאוד חשוב גם להבין, בבניין הזה ימאס נשארת גם השותפה וגם חברת הניהול, זאת אומרת אנחנו מחזיקים פה חלקים מהבניין שלא עומדים למחירה, אנחנו לא מוכרים את כל הדירות, יש לנו דירות בודדות שנשארו פה למחירה, ושאר הדירות נשארות בידי ימאס,
יש לנו אינטרס מובהק להישאר במיקום הזה כבעלים, בלי קשר לזה שאנחנו נשארים כחברות ניהול בכל הבניינים שלנו. אוקיי, זה סתם כאנקדוטה חשובה בשבילכם לדעת. בואו נסתכל טיפה על איפה אנחנו נמצאים. אוקיי, שנייה אחת, אני רק אכניס אתכם למיקום ואז נחזור לבניין. אנחנו בעצם נמצאים ליד תחנת המטרו של אגיה סופיה, על הקו הראשי. הקו הזה בעצם לוקח דרך האוניברסיטאות, דרך מרכז הירידים, דרך כל השכונות של סלוניקי עד לשדה תעופה, ובעצם מאפשר לנו להיות בכיוון הפוך, בבן אדם שנוחת בשדה תעופה, אוקיי, מכל מקום בעולם, יורד למטרו ונוסע עד לבניין. ולכן הדבר הזה היה לנו מאוד חשוב בלייצר פה מנגנון, שהמנגנון הזה הוא מנגנון שנותן ערך רב יותר מהדירות האלה. כן. אם אתם רואים מצד שמאל, תסמן את האזור המיוער שם. כן. כן, זאת בעצם השדרה המרכזית, זה המרכז של סלוניקי. זאת אומרת, אנחנו מדברים על בין שדרת אגיה סופיה, שזה 30-50 מטרים, שדרה מאוד יוקרתית, לשדרה הכי מרכזית בסלוניקי, שזה בערך 100 עד 130 מטר לשדרה הכי מרכזית. אז... כן, מי שהיה שם בעצם כנסיית אגיה סופיה, שנמצאת פה טיפה מחוץ לתמונה, זאת התחנה שלה שנמצאת ממש בסמוך לבניין, אזור מדהים גם עם עתיקות וכנסייה, ויש שם בתי קפה שמפוזרים בתוך העתיקות וכדומה. אז אנחנו באמת באזור שהוא פריים לוקיישן, ומה שיותר עניין אותנו זה באמת כאילו איך אנחנו נמצאים על העורק הראשי של העיר. זאת אומרת, אנחנו נמצאים באמת על העורק של המטרו. חייבים להבין שכשבונים את המטרו ביוון, אנשים לא יודעים את זה, אבל יש כרגע קו אחד. אוקיי? כרגע בונים קו אחד, והקו הזה הוא 99% מהצרכים של סלוניקי. אוקיי? כי זה השדה התעופה, השכונות החדשות, האוניברסיטאות, מרכז הירידים, השכונה... זה בעצם עובר במקביל לים. כן, אם אתם רוצים לדעת, אז באמת השדה תעופה נמצא פה למטה, והתחנת המטרו נוסעת על כל הקו שבעצם מקביל לים, אז זה חשוב לדעת. אני חוזר רגע טיפה לבניין. הבניין חייב לבלוט, הבניין חייב להיראות אחרת. זה בניין, קודם כל ניר בישר לי את זה לפני איזה חודש ואמרתי וואו, זה הבניין הראשון והיחיד כרגע שיהיה במרכז סלוניקי מחודש ומחוזק לשנת 2024, בתקנים של 2024. זאת אומרת שאנחנו בעצם עושים את הבניין הזה ברמה הגבוהה ביותר שאנחנו יכולים גם מבחינת רמת השיפוץ. רצינו לעשות, אם אנחנו כבר עושים משהו שצריך להיערך וצריך לייצר פה איזה מנגנון שנראה הרבה יותר, אז ההשקעה פה היא הרבה יותר גדולה. זה גוזר גם מחירי דירות יקרים יותר, אנחנו כבר אומרים, כתוצאה מהמיקום, כתוצאה... הוספנו מעלית גדולה. כן, יש פה מעלית שנייה, זאת אומרת, הוספנו מעלית, זה הכוונה, יש פה מעלית שנייה שנוספת, וזה בדיוק העניין שאנחנו אמרנו לכם, 180 מעלות מהדירות הקודמות, זה לא דירות לסטודנטים, זה דירות ל-Airbnb, לאירוח, שגם אנחנו עושים אותו, ויש לנו אינטרס מובהק לעשות אותו כמה שיותר טוב, גם כבעלים בבניין וגם כחברת הניהול, וזה אז האינטרס שלנו מתיישר איתכם. מבחינת כלל השירותים שהבניין הזה יודע לתת, אז אנחנו עוד חלק מהדברים עוד מגבשים מבחינת השטחים הציבוריים של הבניין, אבל אנחנו רוצים כן להכניס פה איזה משהו שנותן קולינריה לבניין, איזה משהו שיהיה למטה ובעצם יוכל לספק לבניין ערך נוסף על Airbnb. תחשבו שהייתם ב-Airbnb, לרוב לא הגישו לכם קרואסון וקפה בבוקר, או חביתה בכלל לא, כי זה כל הרעיון של Airbnb, שאתה תבשל לעצמך. פה אנחנו רוצים להיות גם מלון וגם Airbnb, זאת אומרת, האנשים יוכלו כן לעבוד בעצמם בתוך הדירות, זה דירות Airbnb. יוכלו להזמין איזושהי סלסלה לחדר. אבל אפשר להזמין דברים לחדר, ויש פה עוד דברים כמו גג פעיל, שאנחנו בעצם הולכים להפעיל כחברת ימאס עצמה, לטובת אירוח של דברים על הפנטהאוז, אם זה הרצאות, אם זה כנסים, אם זה הופעות, ולהשתמש בעצם בדירות של הלקוחות שלנו ושלנו כהשכרות לטווחים קצרים. מאוד אופטימיים לגבי יכולת ייצור הבניין הזה. כן, חדר כושר וכו'. אם אנחנו מסתכלים עליו היום, אז בעצם אתם יכולים לראות שהוא חייב לעבור שינוי מסיבי. אנחנו כבר היום בעלי הבניין, אנחנו בעצם לא בתהליך רכישה או משהו, בעלי הבניין, אנחנו כרגע לפני תחילת השיפוצים, תוכניות מפורטות, ונשאר לנו עוד כאמור כמה דירות למכור. יש פה איזו שאלה. כן, אנחנו גם עושים בעצם את כל הפרסום בבוקינג ו-Airbnb,
זה חלק ממה שחברת... אנחנו one stop shop, מי שעושה איתנו... כן, רק אני אגיד משהו לאבישי, אנחנו חלק מהעניין של לפרסם ובעצם להביא את הדייר כמובן ולהגדיל את התפוסה, זה גם טוב לי וגם טוב לך, אבל אנחנו לא Airbnb, כן, Airbnb בפני עצמם יש לשלם ל-Airbnb על דייר שהם הביאו, או בוקינג, זאת אומרת יש תשלומים שצריך לשלם להם כפלטפורמות, השאלה היא דווקא, המתחבאת פה היא שאלה טובה, זאת אומרת שככל שאנחנו נוכל לפרסם גם מחוץ ל-Airbnb ובוקינג, ההכנסה שלך ושלי תגדל. זאת אומרת, המטרה שבסופו של דבר כן להשתמש בפלטפורמות האלה, הן נוחות, הן שולחות אנשים, הן ממלאות תפוסה, ואם אנחנו יכולים עם הזמן, גם בלקוחות חוזרים, גם בפרסומים של ימאס, גם בניהול העצמי שלנו, להביא דיירים בכוחות עצמנו, זה רווחי לך ולנו יותר, כי בעצם אין את ההורדה הכבדה של Airbnb, Airbnb יכולים להגיע ל-20-22% גבייה פר לילה, על הפרסום רק. זאת אומרת, רק אז מתחילות ההוצאות על הדירה. אז כן, אנחנו כן לוקחים דווקא את הברירת מחדל של בוקינג ו-Airbnb, אבל אנחנו גם לוטשים עין לפרסם ולהזכיר בלעדיהם, אז ככה שאנחנו כנראה יהיה מנגנון משולב בתוך הדבר הזה. נמשיך. טוב, מה שאני רוצה רק להראות לכם זה כמה דירות שאנחנו בעצם מייצרים בתוך הבניין. אם אנחנו רוצים לדעת את הדירות, אז רוב הדירות שאנחנו מייצרים הן דירות סטודיו בגדלים שונים, זאת אומרת דירות שיכולות לאפשר 2 person שישנו שם, ואם אנחנו מדברים על דירות Airbnb אז אנחנו מדברים על רוב זוגות ובודדים שמגיעים לעיר במטרה להשתמש ביחידות האלה, בדרך כלל זוגות, אז הרוב המכריע של הדירות בבניין הזה הן דירות סטודיו קטנות בכוונה, גם לייצר מטראז' כמה שיותר קטן לרכישה עבור המשקיע שלנו, שייצר כמה שיותר תשואה מעצם מאותו יחידות קטנות. זה כמו ההיגיון של לקנות דירת 3 חדרים לעומת דירת 5 חדרים למי שמחפש תשואה, אוקיי? כי תמיד ככל שהמטראז' קטן יותר, אז השווי פר מטר או השכירות פר מטר צריכה להיות גבוהה יותר, כי זה נותן בסוף, מה שיפה בדבר הזה זה שדירת 20 מטר ודירת 30 מטר נותנת את אותו פתרון אם זה 2 ראשים שישנים שם, כי סופרים בעצם 2 person שבאים לישון. אז רוב היחידות שלנו הן יחידות בגדלים שונים של סטודיו, יש לנו בקומה השביעית 2 חצאי קומה, זאת אומרת הקומה השביעית בעצם מחולקת רק ל2, ששם יש לנו דירות 3 חדרים, שזה מישהו שבאמת רוצה כבר כן להחזיק דירה גדולה יותר, זה תקציבים אחרים, אתם תכף תראו את זה בטבלה, אבל יש רק 2 כאלה בבניין, 1 טורפית, 1 חזיתית, ובעצם הפנטהאוס שאנחנו בנינו גם בקומה העליונה, הפנטהאוס כרגע לא עומד למחירה, אז אתם גם לא תשמעו כמה הוא עולה גם. אבל כעיקרון הפנטהאוס הוא חייב לשרת מבחינתנו איזה סוג של מפקדה של ימאס שבעצם יודעת לקחת את כל הבניין הזה ולהגדיל את היכולת הכנסה שלו. קצת הדמיות, כמובן הכל מגיע ברמה מוגמרת כמו שאמרנו, אנחנו לא מצפים מאף לקוח שלנו, מאף דייר שלנו ללכת ולקנות לבד מצרכים, בטוח לא, ולכן הרמה שמגיעה פה מרמת גימור היא רמת גימור הרבה יותר גבוהה מאשר דירות סטודנט. אני אסביר לכם בפשטות, אם בסטודנט אני יוצר ברמת המיטה והמזרון שאני צריך לספק בתוך הדירה הזאת, אז ב-Airbnb אני צריך גם את המצעים והסמיכות והקריות והציפיות. אם אני יוצר אצל הדייר סטודנט שלי בזה שיש לו את כל המטבח מוכן עם הכיור והתנור והמקרר וכל הדברים האלה, ב-Airbnb צריכה להיות שם מכונת הקפה והקפסולות והסוכר והפרחים והסלסלה, זאת אומרת בסופו של דבר אתם צריכים להבין, הרמת גימור היא הרבה יותר גבוהה ברגע שמייצרים דירות ל-Airbnb, גם המיקום, גם הגימור, גם השיפוט שיש פה מייצרים בהכרח דירה יקרה יותר מאשר דירות סטודנטים. אני רגע מסתכל על השאלות בזמן שתסתכלו על הדמיות שלנו לבניין. התחזוקה השוטפת של ניקיון בין דיירים מתבצעת על ידי חברת הניהול שלכם? כן, הניקיון מתבצע, קודם כל זה דירות בטאבו, אם לא אמרתי את זה, גם פה אנחנו בדירות בטאבו, דירות פרטיות. זאת אומרת הדירות, א', הבניין מתוחזק כל הזמן כבניין על ידי חברת הניהול, כן, יש בעצם הוצאות שוטפות להחזיק את הבניין, להחזיק ועד בית, לנקות, לגנן, כל הדברים האלה, אבל כל אחת מהדירות גם עוברת תוך כדי הניהול שלה גם את הניקיון בין דייר לדייר, את כל הנושא של התחזוקה, אם משהו קרה, אם משהו תקן, לשפץ או לייצר שם מחדש, אז בסופו של דבר אנחנו כמובן מבטחים את עצמנו נגד נזק ודברים כאלה, אבל אנחנו בפועל אלה שנטפל, זאת אומרת גם בניקיון, גם בתחזוקה. גם במיתוג, גם בברנדינג. אני רוצה להגיד משהו שזה משהו שהוא
הדירה הזאת מתאימה לאנשים שהם רוצים שיהיה להם נכס במרכז עיר אירופאית מובילה, וזה גם business and pleasure. למה? כי אם אתם תרצו לבוא לאיזה סוף שבוע או לשבוע, אתם תוכלו להודיע לחברת הניהול מספיק זמן לפני כדי לראות שזה פנוי, היי, אנחנו רוצים לבוא בסוף שבוע הזה, תשריינו לנו את הדירה ותוכלו להשתמש בדירה שלכם וליהנות מהחוויה הזאת, שיש לכם גם את הדירה הזאת שהיא עושה כסף, וגם שאתם יכולים מתי שאתם רוצים לבוא ולשים את הראש. לשים את הראש ב5 כוכבים. בפריים לוקיישן. שהוא שלכם. האם יש יתרון לדרכון אירופאי בעסקה? לדוגמה בבוקרשט חלק מהקרקע נרשמת על שמי כאזרח. אם יש לך דרכון אירופאי, אז מה זה משנה כמה זה נרשם? יש לך כבר דרכון אירופאי. זאת אומרת, ברגע שאתה עם דרכון אירופאי, אתה לא צריך את הזכויות שיוון נותנת מתוקף הנדל"ן. כי מה שהיא נותנת זה אישור תושבות במדינה, בגולדן ויזה אני מדבר, ואחר כך בעתיד אפשר להגיש דרכון אירופאי. זאת אומרת, אתה נמצא בסוף התהליך של מי שרוצה להשתמש בנדל"ן ביוון כדי לייצר לעצמו דרכון או ניהול. מבחינת, במידה ובאים לנופש פרטי, יש עלויות מול חברת הניהול, שאלה מעולה ובמקום, אנחנו רוצים להגן בתוך הסכמי הניהול שלנו שבועות מראש, שאתם תוכלו לבוא ולהשתמש, זאת אומרת, לבוא ולהגיד לכם, א', במועדים האלה יש לפעמים תפוסה נמוכה יותר, בואו תנצלו את זה אתם, כדי שאנחנו לא נפגע לכם ולנו ביכולות ההכנסה, וגם אפילו אם זה בתוך העונה, לסגור שבוע, לסגור שבועיים, זה לא יהיה משהו שצריך להוציא עליו איזו הוצאה יוצאת דופן, ולכן אנחנו בעצם רוצים להגן. כן, ההוצאות הן מינימליות, זה בעיקרון הניקיון. כן, אז אנחנו לא גובים מהלקוח שלנו שהוא בעל הדירה, כמובן שאם הלקוח יישב שם עכשיו 3 חודשים, אז זה לא אותו דבר כמו לבוא שבוע פה שבוע שם, אבל אנחנו מעגנים בתוך הסכמי הניהול אפשרות לבוא ובעצם להשתמש ביחידות שלכם. מבחינת חוף הרחצה, חוף הרחצה הכי קרוב נמצא דרומית לשדה התעופה, אנחנו מדברים על בפיראה, אנחנו מדברים על סדר גודל של 25-30 דקות. כן, רבע שעה 20 דקות. רבע שעה 20, ניר זה שנוהג את זה בפועל, כן, אני מעריך את זה מהמפה. אבל בעצם אנחנו נמצאים בסלוניקי, שאתה נמצא שעה מחלקידיקי, אז ככה שזה מה שהם עושים. חלקידיקי, מי שלא מכיר, זה כמו תאילנד, זאת אומרת, כמו כל האיים בתאילנד. אני רק אתן לך תשובה לגבי מה שבאמת שאלת. דרכון אירופאי כעיקרון לא נותן לך יתרון כרגע בשום דבר, בשום עסקה, בשום מיסוי ובשום מע"מ. נותן לך רק את היכולת לשהות פה. כן, אין לך בעיה לשהות, אתה לא יושב על ויזת תייר, אתה יכול לשבת שם יותר מ3 חודשים בלי לצאת, כרגע אין שום תיעדוף בנושא של דרכון אירופאי. לגבי נושא מיסוי, אני אענה לך משהו שהוא משהו כללי, כדאי שתדעו, לא משנה אם יש לכם 4 דרכונים זרים, אוקיי? אם אתם תושבי מדינת ישראל, אתם ממוסים במדינת ישראל כמו מישהו שיש לו רק דרכון ישראלי. אלא אם כן אתם משלמים, נגיד אם יש לכם דרכון פורטוגלי, אם אתם משלמים שם המיסים, רובכם 99% כנראה לא משלמים שם מיסים, ולכן זה לא רלוונטי. לא, זה הולך לפי אמנת המס בין המדינות, אבל זה אומר שאם אתם שילמתם בפורטוגל מס, אז אתם בארץ כנראה תשלמו את ההשלמות או מה שצריך על סמך אמנת המס. אבל בכל מקרה, המיסוי נקבע לפי מדינת התושבות שלכם, וזה לא משנה של איזה מדינה יש לכם דרכון. אז לגבי, ואמנת המס לישראלים היא אמנת מס מצוינת. זאת אומרת, אולי אחת מאמנות המס היותר טובות שיש לישראלים לבצע פעולות בחו"ל בכלל. ששוב, מי שירצה אני אשמח להרחיב לו בנושא הזה בשיחה. אם אנחנו נלך פה, אז אני רוצה גם להראות לכם כבר גם את מחירי הדירות ואת הדירות שנשארו לנו פנויות בעצם. אנחנו מדברים על דירות שיש פה גדלים שונים, אנחנו מתחילים מגדלים קטנים כמה שיותר כדי באמת לייצר יחידות שהן בגבול המחירים שכל אחד יכול גם להגיע. תחשבו שזה גם תיירותי. זהו, זה תיירותי ואתה רוצה משהו במרכז העיר וזה פריים לוקיישן, אז השימוש בדירות זה קומות הסטודיו. מי שרואה יש פה את 2 הדירות שדיברתי שהן דירות בקומה השביעית, שזה בעצם חצי קומה, כל דירה היא חצי קומה, דירת 3 חדרים, 2 חדרי שינה כמו שאנחנו קוראים להם, ויש את הפנטהאוס שאומנם יש לו פה מחיר אבל לא להציע לי הצעות. וזה בעצם, אם אתם רואים, אז המחירים הם נעים, כן מרפסת, לא מרפסת, גדולה יותר, קטנה יותר, אבל עדיין בטווחים שאפשר לבצע רכישה בטאבו, במרכז העיר, במנגנון מנוהל,
במטרה לייצר תשואות עודפות. מבחינת הזמנים של הפרויקט הזה, הוא יהיה מוכן בקריסמס של 2024, זאת אומרת עוד שנה וחודש. שנה... כמו שאמרתי, אנחנו כבר בעלי הבניין, אנחנו כבר עם תוכניות מפורטות ומתחילים להיכנס לשיפוץ, זה זמן טוב שאנחנו בעצם הצענו אותו גם כדי להכניס פה עוד אנשים. הדירות שאתם רואים פה דרך אגב, שראיתם בטבלה, אני יכול להחזיר גם, יש בטח אנשים שגם ירצו לראות אותה קצת יותר בפירוט, אוקיי? זה רק הדירות שפנויות, אם אתם תשימו לב יש פה חוסרים, אוקיי? אין פה D1 לא פה למשל, B1 לא פה, A1 לא פה, זה רק הדירות שפנויות, אנחנו הורדנו מפה את הדירות שכבר נמכרו ודירות שלא למכירה, ובעצם זה הנושא של זה. אני יוצא רגע ואני עובר רק לשאלות עכשיו. ההבדל בין ברוטו לנטו מבחינת מטרים של הדירה זה אותו דבר, אנחנו עובדים בין, זה נשמע מוזר אבל זה עובד בדיוק כמו בארץ, אוקיי? בסופו של דבר הנכס נקנה ונמכר כברוטו, זאת אומרת זה הברוטו, זה מה שמעניין אותך, כמה נרשם בטייטל, כמה נרשם בתוך הנכס, בנסח טאבו נקרא לזה, ובעצם אנחנו מדברים על רישום של הברוטו, מחירה של הברוטו, קנייה של הברוטו. ההבדל בין ברוטו לנטו נובע בכל פרויקט ממשהו אחר, חלק מגודל חדרי המדרגות, מהכמות מעובי הקירות וממסדרונות, כן, וכדומה. אז בדרך כלל גם בארץ זה אותו דבר, זאת אומרת המדידה הנטו שלך בתוך הדירה תהיה קטנה יותר מאשר בעצם המדידה הברוטו של מה שאתה משלם עליו. מבחינת מחיר מינימלי בפרויקט הנ"ל, אני חושב שאנחנו מסיימים פה כולל הוצאות הכי זול פה באזור ה-120,000 יורו, אני חושב שיש פה החל, זה מה שגם פרסמנו, החל מ-120,000 יורו כולל הוצאות. רוב הדירות שם סביב ה-150. כן, אבל יש עוד כמה בודדות שהן עוד טיפה זולות יותר, אז אפשר באמת לדבר איתנו ולראות לפי התקציב שמתאים לך איזה דירה אפשר לבחור שם, יש שם כמה, אני יכול גם להסביר לך ביניהן מה העדיפות לכזאת או לכזאת אם אתה רוצה להתלבט, אבל סדר גודל שאנחנו מדברים באזור ה-120,000-130,000 יורו המתחילות שם. מבחינת שכירות וצפי הכנסות, אז קודם כל לגבי צפי הכנסות, ושוב אנחנו לא נדבר פה על רווחים ותשואות כי אנחנו לא יכולים, אבל כן אני רוצה לתת לכם מענה של איך עובד המנגנון של ה-Airbnb פה. קודם כל אנחנו מסתמכים היום רק על הממוצע של העיר, אנחנו בכל התוכנית העסקית ומי שירצה יקבל תוכנית עסקית פיזית ליחידה שהוא רוצה לראות, כל התוכניות העסקיות מבוססות רק על היכולת שלנו להעריך את הממוצע בעיר, אוקיי? ממוצע העיר הוא 70% תפוסה, אנחנו מדברים על בערך 250 לילות, משהו כזה מתוך ה-365, מי שעושה חשבון, כאשר אנחנו מדברים על השכרות ליליות שנעות באזור, יש שם בתוך התוכנית 70, 80, 90 יורו, פחות או יותר, ברוטו, אוקיי? זאת אומרת שאם אנחנו באמת... 90 לדירות היותר קטנות, 100, 110 לדירות היותר... אם זה כבר עם מרפסת וזה כבר משהו כבר יותר גדול אז זה טיפה יותר, ואנחנו מסתכלים בתוך התוכניות העסקיות רק על ה-70% תפוסה שאנחנו יודעים לייצר, התוצאות הן תוצאות טובות, אפשר באמת לבקש ממני בצורה פרטית להסתכל על זה. תדברו איתנו ואנחנו נראה לכם את הדבר הזה. יש לנו לפרויקט הזה גם אופציה של מאסטר ליסט, שזה בעצם ברגע שאנחנו מסיימים, החברה שלנו חותמת איתכם חוזה של 5... אנחנו הדייר קבוע. אנחנו הדייר ומשלמים קבוע במשך 5 שנים. נכון, אנחנו בעצם יכולים לייצר שאנחנו הדייר שלכם, אנחנו משלמים לכם כדייר קבע, אתם בעצם לא חשופים לביקושים או חוסר ביקושים ב-Airbnb, ואז אנחנו הדייר עבורכם, שזה גם בדרך כלל ב-Airbnb יש גם את המנגנון הזה שנקרא מאסטר ליסט. האם ניתן לקבל מימון? אין מימון, אנחנו חוזרים לזה. ביטוחים ורעידות אדמה ותחולה, יש ביטוחים לרעידות אדמה ותחולה וצד ג' ואסונות טבע וכדומה. ולא הבנתי את השאלה, אתם מקבלים חוזה עם רגולטור של דירה Airbnb? לא יודע מה זה אומר, אבל אני אענה פה על משהו אחר, שאולי את זה אתה שואל. בהנחה ומשתנה הרגולציה ביוון, אוקיי, שמדברים עליה שהאם הולכים לשנות את הרגולציה ביוון של שכירויות רגילות למול שכירויות Airbnb, כל עוד אתה כבן אדם שמי פרטי מחזיק עד 2 נכסים פרטיים תוכל להמשיך להשכיר אותם ב-Airbnb גם לאחר שינוי הרגולציה, אוקיי? זה התוקף לנכון לעכשיו, זה מה שמדברים עליו, שגם אם משנים, שכרגע לא שינו שום דבר, אבל גם אם משנים, בן אדם שיחזיק עד 2 דירות בטאבו פר שם, זאת אומרת אם יש לכם ילדים מעל גיל 18 זה כבר שמות חדשים, כן?
אבל פר שם יוכל להחזיק כרגע, למה שאנחנו יודעים כרגע, עד 2 דירות, יוכל להמשיך להחזיק אותם כדירות Airbnb ולא חייב לתפעל אותם כמנגנוני קבע. אוקיי, אני מקווה שזה ענה לך, אבי. למי שיש סכום נמוך ממה שהוצע, האם יש פתרונות באחד הפרויקטים? אני מציע שתדבר איתי, אני רואה שהנושא הזה חוזר אצלך, אני אשמח לדבר איתך ולחשוב מה אפשר לעשות. כעיקרון, כמו שאמרתי לך, זה לא שאני מחזיק אצלי משכנתאות ולא רוצה לתת אותם, אז כעיקרון אם היה משכנתה הייתי מציע אותם לכולם, ואני מאוד אשמח לדבר איתך, דבר איתי ואנחנו נראה מה אפשר לעשות ביחד ולחשוב איך אולי למצוא לזה פתרון. אני אשמח בשמחה לעזור, אולי זה זמן טוב שאני גם אתן פה את הטלפון שלי, אני נמצא פה בארץ, אני גר פה בארץ, גם אם צריך פגישות וכדומה, אז אפשר ליצור איתי קשר. זה המספר שלי, אני ירון. לגבי מה שעדי שואל או שואלת, עדי זה אנחנו לא יודעים, מה הקריטריון לקבלת גולדן ויזה? הקריטריון לקבלת גולדן ויזה הוא קודם כל ברמת ההשקעה. אם אנחנו מדברים על מרכז העיר כמו שהצגנו לכם היום, בעצם שני הפרויקטים האלה נכללים בתוך מרכז העיר סלוניקי, צריך לקנות מעל 500,000 יורו, אוקיי? זה דבר ראשון. קודם כל לקנות מעל 500,000 יורו, צריך לשים את זה על אותו שטר קנייה, אי אפשר גם לקנות דירות שונות בשטרות שונים, יהיה צריך בעצם 500,000 יורו, אבל יש פרויקטים שבעצם אפשר לבנות, לקבל גם גולדן ויזה ב-250, זאת אומרת אנחנו פשוט צריכים ללכת. יש לנו גם פרויקטים כאלו. יש לנו גם פרויקט כזה שאנחנו בונים מאפס בעצם דירות למשפחות, פרויקט של 12 דירות גן גג, פרויקט מאוד, מאוד יפה, מחוץ לסלוניקי, שם הטווח הוא עוד 250,000 יורו וצפונה, זאת אומרת שהוויזה עובדת מ-250,000 יורו. מעולה, אני חושב שעניתי גם לשאלות הנוספות שהיו. נכון, לא דיברנו על מי שלא מכיר את סלוניקי ואת יוון, אז אני רק רוצה, אנחנו נסיים בזה, אבל יוון כמו שאתם יודעים הייתה במשבר מ-2008 ובעצם התחילה לעלות סביב 2018, 2019 שזה היה הפיק השלילי, ואז התחילה לעלות ששם אנחנו בעצם נכנסנו, באנו מארצות הברית, ירון מאנגליה, ובעצם חיפשנו שוק שהוא חווה משבר בדומה לארצות הברית ואנחנו מגיעים אליו בזמן הנכון. למזל כולם פה בתקופת הקורונה השוק הזה עצר מלכת, אף אחד לא מכר ואף אחד לא קנה, ומה שזה נותן לנו זה נותן לנו עדיין לקנות במחירים שהם הרבה יותר נמוכים ממה שהשוק הזה עולה בערך ב10% בשנה, ולכן עדיין, אוקיי, ואנחנו רק עכשיו מגיעים או מתקרבים למחירים שהיו פה ב-2010, אוקיי, זה השוק שהוא מבחינת התמחור הנדל"ני שלו הכי נמוך בכל אירופה, ולכן יש הרבה לעלות, זה עיר שאין בה היצע, אי אפשר לבנות, אפשר רק לשפץ, ומאוד נדיר, כמו שאמרנו, לקחת בניינים שלמים ולעשות את מה שאנחנו עושים, ולכן המוצר שלכם הוא מאוד חזק, כי תמיד יהיה ביקוש, תמיד תוכלו להנזיל ולמכור את הנכס חזרה לשוק, ועכשיו שאנחנו יודעים שזה עולה 10% בשנה, זה נותן גם את הסחירות שהיא נכנסת כל שנה, וגם עוד איזושהי עלייה שאנחנו לא רואים אותה, אבל שהתחיל 10%. צפי לעליית ערך, כן. מבחינת סיור משקיעים, קודם כל לגבי הדירות, בגלל שניר ודסי גרים בעיר, אנחנו פשוט מתאמים פגישה, וניר יכול לדאוג שאתם תראו את הנכסים, אין צורך לסיור מיוחד שאנחנו מוציאים מפה מהארץ, בגלל שניר ודסי באמת עשו רילוקיישן לשם, בעבר כן היינו עושים סיורים כאלה, אז אפשר בעצם למצוא דרך לייצר פגישה משותפת ולבוא לראות. אנחנו לא מסייעים ברכישה לדירות אחרות שלא בפרויקטים שלנו, זאת אומרת אין לנו איתור דירות או אין לנו ניהול תהליך בפרויקטים אחרים לאנשים שהם לא בתוך הפרויקטים שלנו, אנחנו חברה יזמית, אנחנו לא יכולים להתעסק כרגע בנושא של תיווך או בנושא של שיפוץ עבור מישהו. מבחינת סכומי מינימום של דירה ריקה, ואני גם יכול לפרט לך את זה בשיחה בשמחה, אבל עלויות ההחזקה של נכס ריק מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים לו, הן זניחות עד כדי מצחיקות ביוון, זאת אומרת יש עלויות שברגע שהחשמל לא עובד, המים לא עובדים, חברת הניהול לא גובה, כי בעצם אין לך כרגע את התיירים בפנים,
אז אתה בעצם נמצא עם עלויות מאוד מאוד זניחות, אני יכול לפרט לך בדיוק במה מדובר, היה ותדבר איתי. ואם אנחנו רואים פה את השאלה של גיא, מהצד של תייר, אני רואה בבוקינג בשיא העונה אוגוסט, מחיר של מלון 5 כוכבים, מרכז העיר, אני באופן אישי הייתי הולך על מלון, מה אני מפספס? אוקיי, מה שאתה מפספס זה שאתה לא הלקוח שלך בתור התחלה. אוקיי, זה דבר ראשון, זה מה שאתה מפספס. כי אתה יכול ללכת למלון ואתה יכול להחליט שאתה רוצה כל פעם מלון, אבל אם אתה רוצה לשבת במיקום הזה, במרכז העיר, במלון או משהו ברמה של 5 כוכבים, אתה תשלם יותר במלון. זאת אומרת, בסופו של דבר, ואנחנו יש לנו היום גם את הבסיס הזה לבדוק את זה, מה שאתה מפספס פה זה את הנושא שאתה רוצה לא מלון, אתה רוצה Airbnb פרטי, אתה לא רוצה להיות במקום של מלון, ולכן יש פה באמת הבדלים בתוך הדברים האלה. מה גם שיכול מאוד להיות שאתה עדיין תהיה בן אדם שתבחר מלון, אבל בסופו של דבר יש אנשים שמחפשים את ה-Airbnb. וגם כתוצאה מזה, אנחנו גם באים ואומרים שאנחנו מייצרים פה את הדירות האלה בטאבו. אוקיי. בדקת מלון לידינו במרכז העיר, 5 כוכבים, כולל ארוחת בוקר. בסדר גמור. אז אנחנו בסדר עם המחירים, אין לי בעיה עם זה. יש אנשים שמעדיפים דירות Airbnb, יש דברים שאתה יכול לעשות ב-Airbnb שאתה לא יכול לעשות במלון, ואז בסופו של דבר אנחנו בסדר עם הדבר הזה, אנחנו כן צריכים להתחרות בבתי מלון של 5 כוכבים. לוח תשלומים, יש פה טלי שואלת, טלי, אנחנו דיברנו השבוע, יש פה פעימות בתוך התהליך, אנחנו יכולים להיכנס, כל אחד מהפרויקטים פה עובד בצורה אחרת, אבל יש לכל אחד בעצם אפשרות לייצר גם פעימות ולוח תשלומים. אני שוב מזכיר שהפרויקטים שלנו קצרים בטווח, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא נכנסים פה עכשיו, מחכים למתן היתר, ואז אישור ועדה, ואז אנחנו הולכים ל3 שנים של בנייה. הפרויקטים הם, אם שמתם לב, שני הפרויקטים נגמרים בשנה הקרובה. זאת אומרת, המפתחות נמסרות ב-2024, המפתחות נמסרים ב-2024, אז יש בתוך זה חלוקה מסוימת שאפשר לייצר לכל פרויקט בנפרד. אני אשמח להרחיב לך לגבי הפרויקט שתרצי יותר לדעת לגביו או לגבי כולם בנפרד. אני חושב שאנחנו ניתן עוד הזדמנות אם מישהו יש עוד שאלות, אבל אנחנו נסיים את הלייב הזה כרגע. לגבי הצפי ההכנסות, אתה מוזמן לדבר איתי גיא, יש את הטלפון שלי, אנחנו לא יכולים לדבר על הכנסות וצפי רווחים בתוך הנכסים בשני המסלולים. אני גם יכול להסביר לך באמת את ההבדלים בין שני המסלולים ולראות מה יותר מתאים לך אולי לבצע או לפחות לבחון יותר לעומק. מדברים על יכולת הכנסה גבוהה כתוצאה מניהול Airbnb במרכז העיר, אפשר לדבר על זה ולהיכנס יותר לעומק של המספרים. תודה טלי, תודה לך. אלא אם כן יש עוד שאלות, ואנחנו באמת, אני לא בורח, אני כן פה בשלנות שאלות, אבל אני כן רוצה להגיד שמי שסיים הוא יכול כבר לעזוב להמשך היום שישי שלו. אני מודה לכם מאוד שבאתם לראות אותנו, שנתתם לנו הזדמנות להציג לכם את הוובינר שלנו, 41 דירות בסלוניקי. כמובן שהמספר הזה משתנה כל הזמן, אנחנו האמת תכננו להוציא את הלייב הזה כ-47 דירות בסלוניקי, אבל הורדנו 6 דירות מהמלאי אתמול, אז ככה שאנחנו רוצים שבאמת תבינו זאת העבודה שלנו, זה מה שאנחנו עושים טוב, ואם הצלחנו ככה להעביר לכם גם את שישי בבוקר וקצת לפתוח לכם את הראש, אז עשינו את שלנו. אז תודה רבה ניר, אני חושב שזה מה שנשאר. תודה לכולכם, למי שהודע לנו, ואנחנו נתראה בלייבים הבאים. שמתי את המספר שלי עוד פעם בצ'אט למי שרוצה בעצם ליצור איתי קשר. אני יושב פה בארץ, אני השותף שהשאירו בארץ, אוקיי? בואו נדבר בכנות. אז אני פה בארץ, אז אפשר לעשות שיחות טלפון איתי רגילות ואפשר להיפגש איתי, ואנחנו באמת עומדים לרשותכם כדי למצוא את העסקה המתאימה לכם ביותר. עכשיו סיימתי. שיהיה לכולם שבת שלום. שבת שלום. ביי ניר. ביי ביי. ביי לכולם, תודה. ביי.